שלום לכם, כאן סילבר קיובר, והסרטון היום הוא סרטון עדכונים קצר. פתיח ונתחיל. כמו שאתם רואים, הערוץ כבר הגיע ל-200 רשומים, שזה מספר ענק, ורציתי להגיד לכם תודה. אם 100 היה מספר גדול, אז 200 זה בכלל כפול, שזה הרבה מאוד. ואני רוצה להודות לכם, 200 אנשים שאוהבים את הערוץ שלי, אז תודה רבה. ובקרוב מאוד אני אעשה סרטון ספיישל 200 רשומים של שאלות ותשובות, קצת דומה למה שברי עשה. ואז מה אני מבקש מכם? בתגובות לסרטון הזה למטה, תשאלו אותי כל מיני שאלות. יכול להיות שאלות רגילות, כמו מה השיא שלך, ואיזה קוביות אתה אוהב לפתור, וזה יכול להיות גם שאלות מוזרות ולא רגילות, כמו נגיד אם אתה הקמת את הארגון הפדרלי נגד קיובינג, או גם בקשות כמו תראיין את ברי בן עטיה. אז אני מחכה מאוד לראות מה אתם מציעים לי, מה אתם שואלים. אני אענה על הכל בהרחבה. עד עכשיו אני הייתי פשוט בתגובה רגילה לשאלות שלכם. עכשיו אני אענה בסרטון קצת יותר אשקיע. מקווה שנהנתם. תודה רבה ל-200 רשומים. אתם מוזמנים להגיב, לשתף, לשאול שאלות, ואם אהבתם תעשו לייק וסאבסקרייב. נתראה בסרטון הבא.